גלי בת חורין. זה הכל? כן, את רוצה מה ששמע אמרנו? כן, מה שאני רוצה, רק יש לי מסר עכשיו לחודש הלהט"ב, אני רוצה לשלוח מסר להורים של ילדים בבתי ספר והגנים. יכול מאוד להיות שבשלב מסוים אתם תחושו אי נוחות ממסרים שהילדים שלכם מביאים הביתה, שהילדים שלכם שומעים. עכשיו, מה שרציתי להגיד לכם זה שהאי נוחות הזאת היא מכוונת, הם כל פעם מותחים יותר ויותר את הקו. אם אתם מרגישים חוסר נוחות, אתם לגמרי לא לבד. למעשה, אתם הרוב. רוב האנשים מרגישים אי נוחות, הם נכנעים, משלמים מס שפתיים, ובפנים הם בוערים. ככה הארגונים האלה הולכים ומקצינים, הם מנתקים מכם את הילדים, בגלל שהם מטפחים איזושהי שנאה כלפי הדור הקודם, והופכים את ההורים ללא רלוונטיים, הורים להומופובים, והם לוקחים לנו את הילדים. כמו שמרב מיכאלי רצתה. עכשיו, אם אתם מרגישים לא נוח, חפשו ארגונים כמו למשל פורום ההורים למען מסורת של רוני ססובר המקסימה. דברו עם אנשים, תפתחו את הפה, דברו עם הגננת, דברו עם המורה. תסבירו, גם המורים נבוכים, גם למורים יש בעיה עם זה. גלי בת חורין. תודה רבה. שכולנו נהיה בני חורים, ותודה רבה לך. את רואה, עברת את זה יפה.